אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, אני כעיקרון חולקת על עמדתו של חבר הכנסת אריה אלדד בכל הקשור בהשתלות איברים מן החי. חלקתי גם על עמדתו של חבר הכנסת הרב אברהם רביץ, זכרו לברכה. אני רוצה להזכיר שמי שתרם בשעתו לחבר הכנסת רביץ החולה כליה היה בנו. ויתרה מזה, בניו התווכחו בינם לבין עצמם מי יזכה בחסד של לתרום איבר מגופם לאביהם החולה. ומדובר כמובן בהתנהגות אלטרואיסטית וראויה לכל שבח והערצה. אבל הצעת החוק הזאת לא נועדה לילדים של הרב רביץ, זכרו לברכה. ואני לא מכירה אדם מן היישוב, אדם בר דעת, שהצעת החוק הזאת היא זו שתעודד אותו לעשות את המעשה האלטרואיסטי של תרומת איבר. אם מותר לי לשאול, כי אני מאוד מעריך את דעתך, אבל למה אמרתי המובן מאליו? הרי מדובר פה על אדם שעשה את זה, לא על איזה... זאת אומרת, אדם שבא ועשה מעשה, את אומרת שהוא עשה זאת מתוך סחר. זה הוויכוח. אבל הרי מה אנחנו מבקשים? אדם שבאמת היה אלטרואיסט ונתן ותרם, באים ואומרים, נפטור אותו מ... אדוני היושב-ראש, אני... אולי תסבירי לי איפה אני טועה. אני מבינה את דבריך. בראשית החקיקה הזאת היו בה דברים שלא יעלו על הדעת. תמרוץ כספי גדול במיוחד. חליפת הגנה שהיא לא חליפת הגנה, אלא חליפת צלילה, המראה רב-תכליתית, שעבור אדם עני... יש בה פיתוי גדול מאוד לתת איבר מגופו החי בתמורה לביטחון כלכלי. ואותו ניסיון למסד בחקיקה תרומת, במרכאות אני אומר, תרומת איברים מהחי בתמורה לחליפת הגנה משוכללת, היה בו יותר מאשר בבחינת פיתוי כספי לאדם במצב כלכלי קשה ביותר לתרום איבר מגופו. זה דבר שמבחינה מוסרית אני לא יכולה להסכים איתו בשום פנים ואופן. החוק עבר, הייתי שותפה לדיונים, העברנו יחד שעות ארוכות מאוד, חבר הכנסת אריה אלדד ואני, בוועדת המשנה שעסקה בנושא הזה. החוק עבר, לשמחתי, לא כפי שהתכוונו המחוקקים שהוא יעבור, ממוזער בהרבה, למגינת ליבו של חבר הכנסת אלדד, שמן הסתם רצה אותו נרחב יותר. אבל גם כאן אני אומרת, אני בעד תרומת איברים ממניעים אלטרואיסטיים. בדרך כלל, כשתרומת איברים נעשית בידי אדם זר, לאדם שהוא אינו מכיר, היא לא נעשית מטעמים אלטרואיסטיים. יש מקרים כאלה, חריגים. גם כל הזמן הזכירו לנו איזה מקרה ספציפי על התייר, על תושב ארצות הברית, שבא לתרום איבר למושיקו הישראלי, ובזה נסתתמו הדוגמאות. בדרך כלל, בכל רחבי העולם, וגם בישראל לצערי, כשיש תרומת איברים מן החי, היא נעשית לשם אינסנטיב כלכלי, וגם מועבר כסף מתחת לשולחן. וכאן, ברגע שאנחנו מייצרים חליפת הגנה חוקית, אז הכסף הוא מעל השולחן, ולאדם שאין הפרוטה מצויה בכיסו, לקבל את התגמול הכספי שהוא שווה לתגמול כספי של ימי מילואים, נדמה לי, זה מה שהותקן בתקנות, בגין ימי ההיעדרות והמחלה, פלוס ביטוח בריאות, פלוס עוד אביזרים בחליפה, גם זה למרבה הצער והזוועה עשוי להיות אינסנטיב לאדם לתרום איבר מגופו. אני מבין את ההיגיון, אם היה עומד כל החוק כרגע, היית אומרת, אני לא רוצה להכשר את החוק הזה. נכון. אבל החוק הזה עבר, ועכשיו הבן שלי רוצה לתרום לי כליה. נכון. ואני בא ואומר, והוא לא בנו של רובי ריבלין, אני מסכימה איתך, אדוני. אנחנו בן של אבא שהוא לא, אין הכסף מצוי בכיסו, והוא עשה אלטרואיזם. ועכשיו אנחנו באים ומבקשים לבוא, את רוצה לומר, הואיל והוא בין אלה שיכולים להיות אנשים אשר סחרו, אני גם ממנו לא. אמנע את הדבר הזה. אז הנה, אז לא, תסבירי הפתרון לי. שלי הוא כזה. אני אגיש בשלב הבא של החקיקה הסתייגות לחוק, אני אתמוך בחוק הזה, ובלבד שיחול אך ורק על בני משפחה. לאו דווקא מקרבת דם ראשונה, אלא מקרבת שנייה ושלישית, וגם בקשרי נישואים. היה למשל אחד שראינו אותו בטלוויזיה, איזה מעשה מופלא, שהוא ראה איזה ילד שצריך איזושהי השתלה. אותו מושיקו.
שוב מושיקו מופיע. אני סתם, את רואה שהאסוציאציה הייתה... יש דוגמה אחת שכולם חוזרים עליה, אותו אדם מופלא שהגיע לארץ ותרם איבר למושיקו. ואנחנו צריכים, עם כל ה... זאת אומרת, כמה מושיקו יש? אנחנו אוהבים מיתוסים, אבל אנחנו צריכים להסתכל על המציאות, והמציאות היא אפלה ורעה, ואנשים תורמים איבר מגופם כדי לקבל כסף, או מעט או הרבה. וגם כאן, שווה בנפשך, אדוני היושב ראש, אדם שהוא מאוד מאוד עני, הוא אב להרבה ילדים, נאמר לשמונה ילדים, ובתמורה, אין לו שום מקור הסתכרות, ובתמורה לאיבר שהוא תורם מגופו, כל משפחתו באופן אוטומטי, כיוון שהילדים מבוטחים אוטומטית, מקבלת ביטוח בריאות חינם. גם זה לאדם עני עשוי להיות אינסנטיב. ולכן אני אומרת, בהסתייגות שאני אגיש... הביטוח שהוא יקבל הוא לתקופה כזאת, שהשר יקבע, הוא יכול לקבוע לחודשיים, לשלושה, זה לא יהיה אז אינסנטיב. אני, כיוון שכבר... זה את אומרת, אחרי שאת התנגדת לאינסנטיב, הוא יתקבל, את התנגדת לעיקרון, הוא יתקבל, את רוצה היום להניש את... לא להניש, לא לאפשר לאנשים שהם באמת נתנו, נגיד אפילו שהם נתנו את זה... מתוך שלא לשמה. אדוני היושב ראש, אני יודעת שאתה לא מסכים איתי, וזה עשוי לקרות, אמנם לא, הייתי לא, אני מוכן להשתכנע. אבל כיוון שאני יודעת שהכוונה היא לאפשר ביטוח בריאות חינם בעצם לכל החיים, כיוון שאדם שתורם, אדם ש... סליחה, הייתי בישיבות שבהן נאמר שוב ושוב, לא שאדם אחרי. שתורם כליה מגופו נתון בסכנה בריאותית עד סוף ימי חייו, ולכן הוא צריך לקבל ביטוח בריאות. זה בהחלט יכול להיות, אם השר, היא צודקת מבחינה זאת, שהשר יכול לבוא ולקבוע אחר כך, כי זה לא החוק, החוק משאיר זאת בידי נכון. מחוקק המשנה. עכשיו, לא רק הוא מבוטח, צודק, אלא גם ילדיו ומשפחתו, ויש כאן תמריץ, ועל כן אני אומרת, החוק הזה צריך להתקיים, אבל הוא צריך לחול על קרובי משפחה, ואני לא מחמירה כאן, אני לא אומרת מקרבת דם ראשונה, קרובי משפחה מדרגת שנייה ושלישית, לרבות בקשרי נישואים, כדי שנדע שהדבר באמת נעשה ממניעים אלטרואיסטיים של אהבה ותרומה, ורצון כן ואמיתי, ולא מתוך מצב של מצוקה נוראה ואיומה של עוני, שהביא האדם לתת איבר מגופו בתמורה, בתמורה לאיזשהו תמריץ כספי. תודה רבה. אני מאוד מודה לחברת הכנסת יחימוביץ'.